רגע. איך קוראים לך? איך קוראים לך? איבו. יוסף. ויקטור. זוהר. אתם כולכם עליתם לארץ באיזה שנה? שנות ה-91, משהו כזה. איפה הייתם גרים? סופיה. סופיה. ושם גם הייתם עוקבי אחרי הקבוצה? תמיד. היינו, תמיד. אני לא הכרתי, אני רק פה. רק פה? אני רק פה, הייתי ילד. על הילד, אנחנו... אבל יש תקווה, יש תקווה, לא נורא, יש תקווה. לא קרה כלום. היידה מכבי יפו. אתה כתבת את השיר, איזה שיר זה היה? כן, כן. איזה שיר? איזה שיר? כן, תשאיר לי אותו. בבולגרית, בבולגרית. איזה בבולגרית, בבולגרית. מה? הוא לא יודע. אמר, את פה. זה או עבודה או יפו. עכשיו בלשכה אני חותם, ורק על יפו חולם. עכשיו תגיד לי את זה בבולגרית. אילי רבותה, אילי יפו. סיגה פודפיס במה, וזרבות יצא, יישמו מיסלים איזה יפו. היי.